רוצים להתחיל, אז בבקשה לשבת. בוא מאיפה שם. חמי תוקד אבית בו, בוא נשמור אותו. בניה. שם? גם החיילים הנפלאים שלנו מאחורה, בואו תשבו. אנחנו מתחילים. ערב טוב לכולם. אני מודה בשם המשפחה המורחבת לכל מי שבא להתייחד עם זכרו של אייל יקירנו. לא הכרתי אותך מקרוב, אך הייתה לנו ארץ אחת. בלילה היו אותן הדממות, בבוקר השמש הסמיק והיה אז טוב. הייתה לנו ארץ אחת ורחוב וחולות וחוף ים ושקרה. אני ראיתיך עובר לא אחת, סנדליים חומים וחולצה בהירה. לא הכרתי אותך מקרוב, והרוח הייתה ותמיד אותה, ועכשיו אינני יודע אם טוב או רע לך. איפה אתה? מה איתך? הייתה לנו ארץ אחת עם בתים לבנים ושדות וערים. כן, כמו בשירים הישנים, הו מולדת שלי ארצי, ושרים ושרים. לא הכרתי אותך מקרוב, והרוח הייתה ותמיד אותה, ועכשיו אינני יודע אם טוב לך או רע לך. איפה אתה? מה איתך? בחרתי במילים הנפלאות האלו של תרצה אתר לבטא את התחושות שלי לאחר נפילתו של אייל, האחיין האהוב שלי, של כולנו. שמעתי על אייל כל כך הרבה סיפורים והבנתי שלא הכרתי אותו מקרוב, אבל הרוח שלו הייתה ותמיד אותה, כמאמר השיר. אני רוצה להודות לזמר שלמה בר ולנגן עדן ולסרגי שסאון שמכבדים אותנו בערב זה בשירה. שלמה זמר הקים להקה, זה שר כאן הרבה הרבה שנים בארץ, ואני חושב שזה כבוד לנו שהוא נמצא איתנו כאן היום. אז אני מזמין אותך שלמה, בבקשה. אני מבקש להנמיך או לחוות טלפונים, וכל מי שעולה לדבר, לעלות מצד ימין שלי, רק מצד ימין. בואו, אפשר לשבת, יש כאן עוד מקומות, כל מי שמאחורה, בואו תשבו בבקשה, יש כאן הרבה מקומות. להגיד, רק כמו חמור השמיים, אני כל כך הרבה צער יש, אני מקווה שהצער הזה יבנה פירות של אמת לתרבות היהודית, ונמשיך ונפרח בעזרת השם בזכות הקדושים האלה שהלכו לנו. יהיה זכרם ברוך. השיר שאני שר, אינני יודע מילים מהם נאמרת תפילה, שיר של אברהם חלבי. Thank you.
תודה רבה שלמה בר, איש הברירה הטבעית, הכל המדהים הזה שאנחנו זוכרים מילדותינו, לפחות המבוגרים שבינינו. במהלך ימי המלחמה, אייל כתב לעצמו יומן. ביומן כתב מחשבות, תוכניות, לבטים, תקוות ומילות געגוע. ביציאה היחידה בה אייל יצא מעזה, הוא צילם את היומן והעביר את כתביו לטלפון הנייד שלו, והמשפחה נחשפה לכתביו אחרי נפילתו. אני מזמין את הלל נמדר, חברו מהמושב, שיקריא במהלך הערב קטעים מיומן המלחמה של אייל. הלל, בבקשה. סוגיית הערכיות והמוסר בלחימה. האם זה לגיטימי לקחת ציוד מבתים שכבשנו ובעצם לבזוז דברים לרווח אישי שלנו? ומה לגבי אוכל מהבית? ועוד שאלות כאלה ואחרות. מעבר לכל זה, בלחימה אתה נצטרך לעשות מעשים שממש נוגדים את הטבע שלך כבן אדם. זה מתחיל בלזרוק זבל לחדר בבית, ממשיך בלשרוף איתור כשאתה מסיים לשהות בו, ומגיע עד מצב שאנחנו צריכים לשפוך או לשרוף את כל האוכל הספר שלנו לפני יציאה להתקפה, כדי שהאויב לא יוכל לאכול ממנו ולשחות בזכותו. עם הזמן פה אפשר לראות את ההבדל וההסתגלות לסיטואציה מסד כולם. אם בתחילת הלחימה לא הייתי מסכים ללוחמים שלי אפילו לשתות ספרייט שמצאנו באיתור, היום אנחנו סורקים לאוכל ושתייה בכל איתור שלנו ומבשלים הכל. הדבר הזה מדאיג אותי מאוד. אני חושש לאבד את אמות המוסר שאליהן גדלתי וחונכתי, ולהגיע למצב שלא אצליח למתוח את הגבול לי ולחיילים שלי. כשהיינו בבארי, אחד הדברים שלי היה קשה לראות בבתים, זה שגם בבתים בהם לא היו אזרחים, המחבלים עדיין נכנסו לתוכם ופשוט הרסו כל דבר שם. שברו חלונות, טלוויזיות, רעיתים. להיכנס לתוך בית ולראות את התופת שעברה שם, הרוע של המחבלים והמעשים שלהם, הכאיב לי מאוד. כשאני פה, המון פעמים יוצא לי להשוות את עצמי אליהם. במה אני שונה מהם, מה אני עושה אחרת? למה לדברים שאני עושה יש הצדקה אל מול הדברים שהם עשו לי ולעם שלי? כמובן שיש המון הבדלים ביני לבינם, אי אפשר להשוות בכלל. ועדיין, כשאני משווה, אחד הדברים המשמעותיים שבעיניי מבדילים אותי מהם, הוא עניין המצפון האישי שלי. בתור ילד חונכתי תמיד לא לזרוק אוכל, בל תשחית. חונכנו לברך ולקדש את האוכל. מעשה השריפה של האוכל, ובנוסף לזה גם שריפת בית שבו גרתי, הוא מאוד לא טבעי, ובעולם מתוקן גם היה לא אנושי לעשות את זה. הדבר שאותי מחזיק שפוי כשאני עושה את המעשים האלה, הוא המצפון האישי שיש לי. אם לסמל שלי כואב כשאני מוריד לו פקודה לשרוף אוכל, אם כשאני שורף בית אני פוקד על החיילים שלי לא לגעת בשום דבר שלא תורם לשריפת האיתור, כדי שלא נאבד את המוסר והשפיות שלנו, אני מקבל ביסוס חזק להבנת ההבדל ביני ובינם, והדבר מחזק את תחושת צדקת הדרך שלי. תודה רבה להלל. במהלך הרגע אנחנו נשמע עוד קטעים מהיומן של אייל. אני מזמין את שלמה ואת עדן לשני שירים נוספים. בבקשה. מהארץ תצמח, והם מצמחים לנו את האמת.
שנדע לכבד ולהעריך לרגע שאנחנו נמצאים בו. בעזרת השם.
תשמע כל איך ש... נעשה. מה אתה אומר? נעשה עוד שירה? לא, אני רוצה שהקהל ישיר, אנחנו צריכים לשיר, חבר'ה. שירה זה נבואה. תדעו, זה לא סתם. זה לא מהו, מהו, מהו של האלה. זה עברית. עברית יש בה נצח. אני עוד בתור מוזיקאי אומר לכם. זה שפה שאין דוגמתה בעולם. וצריכים לשיר אותה, לאהוב אותה, להכיר אותה, להתעבר איתה, להתעבר. זה לא אינטלקט. זה גם אינטלקט, אבל לא רק. אני מצטער שאני ככה, ואני מרגיש שאנחנו ברגע האמת, ובאמת צריכים להגיד את האמת, מה נעשה? אני לא יכול להיות תגובה, מה אני אעשה? טוב. את תשמע קולי רחוק אישי. אני בגיל 80, אז מותר לי קצת לדבר. Oh,
תודה רבה לשלמה ועדן. שירים בת קול ברוח, מכתבי השלוח, מסילת חיי, געגועי עד תפילותיי. כי שירים עלה ברוח, אני דף השכוח, הוא האור הרך הנפקח בלילותיי, הוא אתה הולך אליי. בנדודיי חולפות עליי תמונות והולך אליי. אין אותה סביב הלבוי שאתה מקשיב, אולי אתה בא והולך אליי. בדרכי הולכים איתי נופים וניגונים ופנים פנים, אתה בא והולך במקום שאליו אני הולך, אני נזהר שלא לשבור, אני נזהר שלא לדרוך, אני נזהר שלא לזכור, וטוב לי שאתה איתי, וגם אתה וגם אתה. פה תישאר אחרי לכתי, פה תישאר אחרי לכתי החברות אשר הייתה. פניה ואייל נולדו וגדלו יחד במושב בית גמליאל. הם למדו באותם בתי ספר, היו באותו בני אותו שבט, חלקו חוויות וחלומות. החברות בין השניים התעצמה והתחזקה עם השנים, ואחרי נפילתו של אייל נותרה החברות אשר הייתה, כפי שהיטיב לבטא יורם טהרלב בשיר. בניה, בבקשה.
התלבטתי בכלל אם לדבר כאן. אבל אם זה היה הפוך, אז אייל בטוח היה לדבר. בכלל, בהרבה דברים אייל עשה באומץ ובהתלהבות. כמו נחשון ביציאת מצרים, היה קופץ למים ללא נודע. ככה בילדות שלנו, ככה בשליחות שלו בבולטימור, וככה בהגשנות שלו בצהל. אז אני מדבר קהל כאן, כאיילי שלי, החבר הכי טוב שלי, ילווה אותי כל החיים. אייל היה החבר הרגיש, הכנה, האוהב, הישיר, המתווך. שבוע שעבר חבר שלי סיפר לי, יש לו איזשהו סטארט-אפ. דמיין שיש איזושהי אפליקציה שאתה מכניס בה את כל הכתובות של החברים. כל אחד כותב למי יש רכב, מה הוא רוצה לעשות, כמה רחוק הוא מוכן לנסוע, והיא משקלל את הכל, קובעת מה הכי מסתדר ומה הכי הוגן. זה בדיוק מה שהיה לה בחבורה שלנו. ארבעה קשנים ודעתנים, בצורה מעצבנת להחריד, אחד רגיש ומגשר, והכל בעדינות ואהבה. כולנו צוחקים פחות מתחילת המלחמה, כולנו צוחקים הרבה פחות כבר 30 יום. כולנו רוצים להמשיך, אבל הדמעות והכאב מתים הכל. הרבה מה שאנחנו כחבורה זה בזכותו. לפי ההלכה אין דבר כזה חבר שקול, אבל ועוד איך שיש. אני מרגיש ככה, כל החבורה שאני מרגישה ככה. אין קדיש או הלכות לחבר שקול. אבל אני מתנחם ואפילו מקנה שאייל ואימא שלי ביחד עכשיו. אייל כבר בחייו, מהמעון והיסודי, כל החוויות שלנו, צרב בנו את עצמו. אי אפשר לדעת מה בדיוק מה, מה בדיוק זה היה, אבל אין ספק שאת הטוב הגדול שיש בו מעגלים סביבו, הוא זה ששתל והגדיל. אני אוהב אותך נורא אייל, ומתגעגע כל כך. תודה רבה לבניה. אייל למד בישיבת עמית עמיחי שברחובות. שנות התיכון היו משמעותיות עבור אייל ועיצבו אותו ברובדים רבים. אני מזמין את הרב דובלין, המחנך של אייל בתיכון, לשאת דברים לזכרו. ערב טוב, ותודה רבה שירי על ההזמנה. אני חינכתי את אייל במשך שנתיים, ורוב החבר'ה שהופיעו כאן במצגת זה גם תלמידים שלי. הייתי תמיד מהצד, צופה על הכל. ודווקא בתור אחד שרוב הזמן לימד, אני רוצה להגיד דווקא ולספר על משהו שדווקא אייל לימד אותי. אז כמו כאן במצגות, גם אני עמדתי ביציע, והפעם זה היה המשחק של הנבחרת. ואייל, כמו שכולם זוכרים אותו, היה שחקן כדורסל מדהים. היה איזה משחק, אני כבר לא זוכר באיזה הקשר זה היה, ובמשחק הזה היה, הוא קיבל כדור ממש בקצה של המגרש, בפינה, במקום שהכי קשה לקלוע. ובלחץ זמן כולם צועקים לו, תזרוק טוויטו, תזרוק, ואתה שומע אתה. והוא מסתכל רגע אחורה, והוא רואה שהוא במרחק של שני צעדים מהשלוש נקודות. ובשיא האלגנטיות, הוא הולך אחורה, זורק וקולע כמובן. הייתה לו נאמנות עצמית כזאת, מדהימה. כאילו, אוקיי, בסדר, אני שומע מה אתם אומרים, ואני נאמן לאמת שלי ולמקום שנמצא בתוכי. בסוף השמינית, אז הוא התלבט איתי ביחד מה לעשות, היה לנו שיחות ארוכות על זה. הוא רצה לנסוע לבולטימור, ודווקא אני לא הייתי בעד. אמרתי לו, תשמע, לפני שאתה הולך לתת, בוא תתמלא קצת אתה. ומכיוון שהיה לו ככה אמת פנימית מאוד גדולה, אז הוא אמר, אני חושב שזה מה שאני צריך לעשות, וזה מה שהוא עשה. והוא חזר באמצע, והוא מרים אליי טלפון, הוא אומר לי, תשמע, אתה נמצא כרגע בישיבה? אני אומר לו, כן, עוד בוא נשאר לדבר. אוקיי. על מה אתה רוצה לדבר איתי? אז עכשיו תראו את הצד השני שלו. הוא אומר לי, תשמע, אני חושב שצדקת.
ורגע, שנייה לפני שאני שומע משהו לומר, אני אומר, לכמה חבר'ה צעירים יש ענווה מול האמת הפנימית שלהם ולהגיד הרגע שנייה אחת? צריך לעשות איזה סטופ ולהגיד מה נכון. אז אמת עצמית וענווה זה שני שילובים מדהימים שהיו אצלו. אגב, בסופו של דבר, הוא הלך ללמוד כמה חודשים בישיבה, שאני גם למדתי בה, אז יש לנו עוד קשר ביחד לי ולא. ואני חושב שאפשר ללמוד המון מהדבר הזה. ואני קיבלתי ממנו שיעור לחיים על מצד אחד, הנכונות להיות אמיתי עם עצמך וללכת עם האמת שלך לסוף, ומהצד השני, למצוא באמת את הענווה הזאת מול אנשים אחרים, ולפעול נכון, עם הסתכלות גם חיצונית וגם פנימית, אז שהדברים האלה יהיו לעילוי נשמתו. טוב. תודה לרב דובלין. אני מזמין את אורי קווינט, חברו של אייל, לשאת דברים. אורי ואייל הכירו בכיתה ז', ומיד נפשם נקשרה. אורי הצטרף לחבורה של בני בית גמליאל. אייל הלך בעקבות אורי לישיבת עתניאל, אחרי שחזר משנת השירות. אורי, בבקשה. שעברו 30 יום מאז היום הנורא הוא, אמן באמת נתפסת לי עדיין. 30 יום של ניסיון להקל את העובדה שלא תהיה כאן יותר, לא מצליח להבין את זה. שלא תהיה כאן משהו יקרה מצחוק על סרטונים מפגרים שאני שולח לך, ויודע שאתה היחיד שזה יצחק מהם. שלא תהיה כאן בשביל לחכות את מנה שמפנטז על שווארמה. שלא תהיה כאן בשביל לספר על עוד מסע קשוח שעשית לחיילים, ועל איזה שבוע מתיש, אבל מספק, היה לך בצבא. שלא תהיה כאן כדי להזרים אותי למשחק כדורסל בספורטק, ולצלוח שלשות מכל נקודה על המגרש. שלא תהיה כאן ביום שישי, כשאני רוצה להתנחל אצלך בבית, לשחק פינג פונג ולאכול עוגיות של שירי. שלא תהיה עוד תרצל עם האינטליגנציה הרגשית הכי גבוהה בחבורה, או יותר נכון, היחיד עם האינטליגנציה הרגשית בחבורה. הייתי מבטיח שלא נשכח אותך לעולם, אבל אני חושב שזה ברור מאליו ושאי אפשר באמת לשכוח אדם כמוך. אני מרגיש אותך כל הזמן, בכל סיטואציה מצחיקה שקורית לי, אני מדמיין אותך נקרע מצחוק מלמעלה, בכל ריצה שקצת קשה לי, אני רוצה לעצור, אני מדמיין אותך, נותן לי איזשהו נאום מוטיבציה. אני מאמין שאתה מסתכל עלינו מלמעלה וצוחק עם הצחוק הענק שלך, מבטיח לראות לכולם איזה אדם עבדנו מעולם, ולהנציח את מותך כמה שרק אפשר. אני מגיע לך בתור רופא אותך מאוד. תודה רבה לאורי. Do you know?
Πολλά λένε η μαμπούλ. Για ψήσεις την νυχτά, πολλά λένε ο Ρωμάν. Και το έφυγε η προσχύς. אחרי שסיים את התיכון, אייל התלבט רבות מה לעשות בשנת הי"ג שלו. הוא התלבט בין מכינה לישיבה, ובמקביל התמיין לתוכנית של הסוכנות היהודית, בה נוער ישראלי יוצא לשליחות בקהילות יהודיות בחו"ל. אייל התקבל ונסע לשנת שירות בבולטימור. השנה הסתיימה מוקדם מהצפוי בגלל מגפת הקורונה. בזמן שהיה לאה בבולטימור יצר קשרים חזקים וטובים עם הקהילה שם, יזם פרויקטים שקשורים לאהבת ישראל, פרויקטים שעד עכשיו ממשיכים בקהילה. במהלך שנת השירות היה להתגורר אצל שתי משפחות בבולטימור שפתחו בפניו את הבית והוא בתמורה פתח בפניהם את הלב, משפחת מרגלית ומשפחת בלומנפלד. אנו מודים ומתרגשים מכך שג'ייקוב בלומנפלד הגיע לכבד אותנו בנוכחותו בשלושים של אייל, ומתכבדים להזמין אותו לשאת דברים. ג'ייקוב, בבקשה. אני מבקש סליחה מכולם. במיוחד שלמה, הבנתי מה אתה שומע, אבל קשה לי לדבר בעברית. עברית שלי לא מספיק טוב, וכל שכן בזמן הזה, זה ליבי נשבע בקרבי. I'm going to speak in English. If I can use a different word if somebody stops me, if you don't understand. It's hard to explain the impact that AL made on everyone around him in Baltimore, in our family. He was thoughtful, he was helpful, he was always happy. His smile was infectious, he had a joy of life. It was impossible to be sad in his presence. And I'm a pretty shy person, and he was able to, no matter what, his smile would just bring it, everything out. He was a magnet for all the kids. All the kids loved him. In that video, there was a couple pictures of a little blonde-haired kid. That kid is my son, Isaac. He loved AL. Isaac is a middle child. And didn't feel too good about himself. Yes, you know, he has goes through rough times being a middle child. But he was so proud to welcome on with Eyal. Eyal's this big brother, he's a big, strong brother who's going to be a soldier. They had a very special relationship, and I'm always be grateful to Eyal for really treating Isaac in the most special and loving way. No matter what was happening in our house, he was always happy. He was a natural teacher. He had told me that both of his parents were teachers and he wanted to eventually do the same. He was calm under pressure, no matter what the craziness in his house. He would tell me that his house with all of his brothers and siblings who he cared for so much that, you know, the craziness in my house was nothing. And the one thing that he couldn't do The one thing that he couldn't do was, again, now I see after having met Shiri and Mati, he couldn't do anything in the house, so he couldn't cook, even I tried to teach him, I said, listen, girls like guys who can cook, so, but But when he talked about what he was going to do in the army and how he became very serious, and he said he wanted to be mefaked in Tanchanim. He was very clear about what he wanted to do. And it was good for everyone around him to see that. He spoke so lovingly about his parents and about his siblings.
And he would tell my kids, don't worry, you know, we fought also, and you guys are going to love each other one day when my kids are really at each other's throats. I will never forget him. My family will never forget him. I told you to this day. I hit the room in his house. My room, it's a yellow's room. We've always said it. To this day, we can call it AL's room. It's his room. That's what it is. And we're going to have more shinshiju. We're going to host whenever there's an availability in his school. And I just want to ask Hashem to give comfort to everybody, to his family, to the right time. And his memory should be a blessing. Zichron Baruch, for his family, for all of us, and for Klal Yisrael in general. We need Yeshua, and I'm hoping that Hashem sees fit that happens soon. אני מזמין את שלמה ועדן לשיר איתנו שיר. בקשתו של שלמה, אנחנו נצטרף אליו בשירה. בבקשה. נסיים בשירה כולנו ביחד, ואלי אלי שלא יגמר לעולם. Oh!
שוב תודה רבה. אני מזמין את סגיד אותן, חברו של אייל, מקומונת בולטימור, עושה דברים. לספר על אייל זה לא פשוט. החלטתי להיות אותנטי. את אייל פגשתי פעם ראשונה באשקלון, שבנסיעה חזרת צפון המפגש הוא לקח אותי. עם רכב שנראה כמו רכב קלאסי של דוסים. ועשינו תאונה קטנה. תוך כדי המפגש אבא שלי שואל אותי, נו איך הם, איך החבר'ה? ואני כתבתי לו, עם הדתי אני אסתדר, אחלה גבר. בנסיעה דיברנו ישר על כדורסל ועל הצבא, ומאוד מהר נהיינו חברים טובים, עוד מהסמינרים והכנה בארץ. נפגשנו עוד כמה פעמים לפני הטיסה, לעשות חיסונים, ואייל צרח בטלפון לסמדר המנהלת שפחדה ממנו עוד לפני שהוא הגיע לשם. מהרגע שהגענו לשם לבולטימור הפכנו לאחים. עתירה. ואתה פרחת, אהבת מאוד את האנשים, את החוויות, את הקהילה, עצי ריח לאוטו, טיולים, והקסמת כל אמריקאי סורר שפגשת בדרכך. אני רוצה לספר משהו שקצת יעיד על מי שהיית. במטוס, בדרך לבולטימור, אני קצת הסתבכתי עם הרישיון. ואתה, בלי שפציתי פה, פשוט ראית את זה ואמרת לי, אחי, שלא תדאג. כל מקום שתצטרך להגיע, תגיע. עליי. וחצי שנה היית שם. כל בוקר, כל הזמן. בכל רגע שהיה צריך. הגעת, הסעת, קמת מוקדם יותר כדי שאני לא אסתבך ושאני ארגיש חלק. תמיד שאלת מה עוד אני צריך, איך אני יכול לעזור. אני לא אשכח לך את זה בחיים. ככל שהשנה המשיכה, הלכנו והתקרבנו. גילינו את העולם יחד עם שאר החבר'ה, מצאנו את אמריקה, גילינו אותה בדרך הכי ישראלית שיש. להיות קמצנים, לעקוץ ארוחות בחינם, להתלהב מגאדג'טים ומשטויות ולחפש כל הזמן מקומות של חומוס. כל זה ללא ליווי וללא השגחה, מה שיצר חוויות אדירות, מבגרות ומפתחות, שנשפענו שהילדים שלנו לא יחרו. בתוך כל המרחק והקושי מצאנו אחד את השני. להיות שם כמשפחה אחד עבור השני. בכל רגע קשה, בעיה, אוזן קשבה, היינו באמת כאחים. השנה שם נגדעה באמצע, אבל המשכנו לבידוד ולהתנדבויות, שיצרו לנו חוויות ורגעים שונים לחלוטין ומדהימים. בתוך כל המציאות ההזויה של הקורונה, המשכנו להיות יחד. יש לי אלפי סיפורים וחוויות על אייל. בעיקר מארצות הברית, הנסיעות, שירי הפסטיגל, חטיפה ביום הולדת, טיולים, שעות בתורים למסעדה הכי טובה בעולם, כדי לאכול חומוס, עצי ריח לאוטו בתחנות דלק, ריגול סורר, דיאטות, לא להצליח בדיאטות, ריקודים, זיופים ועוד. אבל דווקא שני סיפורים מהארץ, אחרי השליחות שבעיניי תארו אותו ואת התכונות החשובות שאני לוקח ממנו ושהיו לו. יצאנו למסע ים אל ים. המסע שוב התחיל בהתקלבות, הכנה לא מתאימה והתנהלות ילדותית. 24 שעות היינו עם שפשפות קיצניות, עקיצות פשפשים ורגליים נפוחות. כולנו רצינו לוותר ולחתוך הביתה או לכנרת. אבל אתה התעקשת שנמשיך כי אין סיכוי שאתה מוותר וחוזר אחר כך לבית גמליאל ומספר שלא הצלחת לעשות ים אל ים וגם בכמה זמן. והיינו צריכים לשבת עליך 24/7, אבל כלום לא עניין אותך. היית מאושר מהסבל הזה ומכמויות הטונה הממושנת. הסיפור השני, גם בימי הקורונה, הוא על חלוקת המזון. בשיא הקורונה שלחתי הודעה שיש אנשים מבוגרים בכפר סבא שצריכים לקבל סלי מזון ופשוט אין לסלים האלה איך להגיע. בלי להתבלבל, הגעת מבית גמליאל עם 4 מסכות על הפנים מחרדה, ובמשך שעות עשית נגלות של משלוחים לאנשים שהיו צריכים אותם. מלא בנתינה, רצון לתרום, עם דאגה אמיתית לכל אחד ואחת. לקחתי המון מאייל, שהיה לי חבר נפש. בהיכרות בזק הוא נהיה לי לאח נוסף, שלימד אותי מה זו חברות, אמיתית, מורכבת וכנה. אנשים שונים, ניהול שיחות עמוקות, על כל נושא ללא שום צנזורה. אייל לימד אותי לא לוותר על חלומות, על מטרות. מה שלא הולך פעם אחת, ילך עם חיוך בפעם השנייה. הכי חשוב לא לשכוח לעזור, לא לשכוח להיות עם חיוך. זה היה המתכון של אייל בעיניי. בימי הצבא והמלחמה בפרט, כשני מפקדים, החברות בינינו תפסה רובד נוסף.
התייעצנו בנוגע לפיקוד, לחיילים שלנו, איך מתנהגים איתם, איך מתנהגים במלחמה, האיזון בין המשימה לאנשים והדאגה לאנשים בתוך כל הבלגן הזה של 70 יום לא להיות בבית. בים, תמיד מול עזה, הייתי חושב עליך שם בפנים ודואג. דיברתי עם אבא שלך, ניסיתי לדלות כל מידע, ובסוף הצלחנו להגניב איזו שיחה בטלפון האדום שגנבת למ"פ. הייתי כל כך גאה בך, שמעתי מחיילים שלך, שמעתי מחבר שהיה איתך בפנים, שכל פעם הייתי שומע תוך כדי על טוויטו החודיסט, וכמה טוב אתה, ואיזה השראה אתה, ואיזה רוגע אתה מקרין בדברים שאתה עושה. ביקשתי ממך לכתוב מכתב לחיילים שלי, שיתאר מה קורה בפנים, והוא היה תלוי לנו חודשיים במוצב, כולם גאים בך. אתה היית המצפן שלי, בטח במלחמה הזו. היית הפרופורציות שלי לזכור מה חשוב, ולמה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. מה המדינה הזאת בשבילנו, והאמונה שלנו בצדקת הדרך. העקרונות שלך ילכו איתי תמיד כפקל כיסים. המצפן שלי מקוייל למקום הנכון איתך. אתה השראה עבורי. אני אוהב אותך ומקווה שיעשה אותך גאה. להודות לשלומו ולעדן שהם צריכים ללכת על מה שעשיתם בשבילנו כאן הערב בשם המשפחה, אז תודה רבה. אז אתם, זה לא הפריע לנו, תקחו את זה בסדר. ואני מזמין בינתיים את הלל לקרוא את פרקים מהיומן של ביאן. כבר כמעט שבוע שלא כתבתי. במהלך השבוע האחרון בעיקר היינו בהגנה. המון תכנונים של יציאה להתקפה והמון חזלשים. מיום שני בערך כל יום הורידו לי פקודה וכל יום מחדש חזלשו אותנו. פעולה אחת משמעותית שביצענו בצוות, שהיא אגב הפעולה שאני חושב שברמה הצבאית הייתה הכי משמעותית, הייתה מציאת דירת מסתור ואמל"ח של מ"פ בלובה. מצאנו שם המון אמל"ח ורימונים והמון חומר מקצועי של החמאס. בקיצור, פעילות מאוד משמעותית שבסופו של דבר הצוות שאני מוביל חתום עליה ועל זה אני גאה. הבוקר נכנסה לתוקף הפסקת אש שבמסגרתה חוזרים לארץ 50 חטופים ישראלים. אי אפשר להתכחש לעובדה שלנו יש חלק בדבר הזה. אני המון פעמים מרגיש שרק כשאגיע חזרה לארץ אצליח להקל את סדר הגודל של מה שאנחנו עושים פה. עכשיו נכנסנו להגנה במרחב ועם כל זה המון התאמות שלנו בנהלים. יורדים יותר מציוד, נהלי פתיחה באש מחמירים יותר. אני מאוד שמח על זה, אבל בסוף זה מאוד מדאיג אותי. הצוות בעייתי בתחום הנהלים הנורמטיביים, והם בכיף יכולים לקחת את זה לקיצון ולהיות בהפקרות. קיבלתי החלטה שבפן הזה אני מושך את הסטיק אליי. אי אפשר שננהג בקלות ראש פה ובסוף ניפגע. ערב שבת היום, שבת שלישית שאנחנו מבלים פה ברצועה. הניחוח שונה לפני שבתות, גם פה זה מרגיש ככה. יש איזושהי רוח נעימה ששורה פה באזור. מקווה היום שנעשה שוב קבלת שבת וסעודה יחד. הזמנים של הביחד והפוגות מהשגרה שוחקת הן אלה שעושות את ההבדל פה. המחשבות על הבית והמשפחה לא מפסיקות. הגעגוע לכולם בארץ גדול. כולם מרגישים את זה, כמובן שגם אני. אני משתדל להיות כמה שיותר חזק בשביל להראות את זה ללוחמים שלי. מפקד שלא מתפקד זה צוות שמתפרק. אני נותן לעצמי את הלילות בשביל קצת יותר הפוגה מנטלית. ביום אני בולדוג בלי הפסקה, כל הזמן עובד, כל הזמן דורש, כל הזמן מאיר ללוחמים. הראש כבר בסג'איה. דברים גדולים בפתח. רק רוצים לטרוף את המשימה הבאה. השגנו הישגים משמעותיים, אבל אנחנו ממש לא מזופקים. לא בשביל זה הגענו עד לפה. אנחנו רוצים יותר. אני רוצה יותר. תודה, הלל. בנובמבר 2022 אייל התגייס לצנחנים. אייל בחר שלא ללכת לגיבושי סיירות, מתוך חשיבה שיוכל לתרום ולהשפיע ולעשות שירות יותר משמעותי בשירות בגדודי החטיבה. אייל שאף להגיע לפיקוד, אייל בתום מסלול ההכשרה,
יצא לקורס מקים וכך התחיל את דרכו הפיקודית. בקיץ האחרון סיים אייל קורס קצינים, לא היה מאושר ממנו, כששובץ כמפקד צוות בחטיבת הצנחנים. כשקיבל את השיבוץ הסופי חזרה בגדוד 202 בפלוגה בית הקרנפים, בה שרת כחייל סדיר, שמחתו לא ידע גבול, הוא היה נרגש ונלהב מתפקידו כמפקד צוות לוחמי צנחנים בגדוד 202, פלוגה בית קרנפים. ציפור בלי שמיים לא יכולתי להיות לא מצאתי בי כוח שוב לקום שוב לקוות כמו סירות על המים את הים לא יכולות לחצות שמעתי קול שקורא לי אל תפסי לנסות כל הלילה ירח בחלום ובלעדיך איך אפשר לישום הלוואי היית פה קרוב כל הלילה ירח בחלום ובלעדיך אפשר לישון הלוואי היית פה קרוב שלא יראו בעיניים מחשבות מחשבות עד שיגיע הלילה להחזיק את הדמעות את עצמי. תודה רבה שלי. שמי תומר אשר, אני בן 23 ממיתר. אני וטוויטו התגייסנו יחד לצבא, ביחד עם כל החבר'ה של נוב 20. זה יום לא קל לאף אחד מהיושבים פה. אבל אני משתדל לשמור על החיוך, כמו תמיד להיות חיובי, ולשמור על חיוך. אני עושה את זה כי זה הדבר הראשון שעולה לי לראש כשאני נזכר בטוויטו. זה החיוך שלו. החיוך שתמיד היה מרוח לו על הפנים, מאוזן לאוזן. חיוך שתמיד מסמל שלא משנה מה, הכל בסדר. זה לא משנה אם זה בתחילת מסע, כשכולם חוששים ולא יודעים למה לצפות, או אם זה תוך כדי הליכה ארוכה בלילה, שאין לו סוף ואין לך מושג אתה צריך לסיים אותו, שאתה מרגיש שבור, בקושי הולך, ואז אתה שם לב שטוויטו גם לוקח את האלונקה. ובעיקר בסוף, כשנגמר הקושי וטוויטו היה מחייך חיוך גדול.
החיוך הזה שהיה הכוח והדלק להמשיך. סוג שמשכך כאבים שלנו, שנתן לכולם תקווה, גם כשהיה הכי קשה, תמיד חייך והדביק את כולם בחיוך שלנו. באופן אישי, טוויטו שימש עבורי סוג של עוגן. להבדיל ממנו, ממני, הוא ידע שהוא רוצה להגיע לצנחנים, להיות בגדודים. הוא חשב שבמקום הזה הוא יוכל להשפיע בצורה המיטבית, להיות מפקד, לפקד ומשם לתרום ולהתפתח. להבדיל ממנו, אני רציתי להיות בסיירת, וכשלא עברתי את המיונים והגעתי לגדודים, הייתי מבואס מאוד והיה לי קשה. היה לי קשה עם חוסר ההצלחה, אבל התמזל מזלי ושמו אותי במחלקה, עם טוויטו. להבדיל ממני, טוויטו בחר לקחת כל דבר כשיעור. מה אפשר ללמוד להמשך? אני זוכר אותם יושבים ומדברים אחרי שבוע סדאות. אמרתי לו שאני בתחושה לא כל כך טובה כלפי החבר'ה. הרגעתי שאני עושה הרבה ושלא עזרו לי מספיק במשימות שהפילו עלינו. אני לא הרבהתי לשתף הרבה את החברים במה שאני מרגיש. הרגעתי שלא מבינים אותי. אבל טוויטו תמיד נתן לי הרגשה שהוא שם בשבילי. מוכן להקשיב, ובעיניים שלו הבנתי שהוא מבין על מה אני מדבר, מה מפריע לי, ואז הוא אמר לי, אשר, עם הגישה הזאת ועם התסכול שאתה צובר, אתה רק מקשה על עצמך. אתה חייב להתחיל להסתכל על הדברים, על הדבר הזה כהזדמנות. זה שאתה מצליח לתת יותר מעצמך, או לקחת יותר על עצמך, תעשה את זה ממקום אמיתי של עזרה לאנשים, ותדע שעמוק בפנים הם מעריכים את זה. אם תעשה דברים, אבל תתמרמר שאחרים לא עושים, לא עושים גם, אתה רק תסבול פה ותרחיק את החבר'ה ממך. תנסה לשנות גישה, ואם אתה מרגיש שזה לא עובד, פשוט תפסיק. באותו רגע הרגשתי קצת רע עם עצמי. טוויטו הבין בדיוק מה אני מרגיש, רק כשהוא בחר לנתב את הדברים באופן חיובי. נתינה זו זכות וכך הוא התנהג. עם הנתינה האינסופית שלו, עם החיוך. זה היה טוויטו עבורי, החבר שידע להסתכל תמיד על הדברים בצורה יותר בוגרת. יותר שלמה, יותר חיובית. הוא לא נתן למערכת להשפיע על החשיבה שלו, על החשיבה החיובית שלו, על היצירתיות. תמיד מצא דרך להביא את עצמו לידי ביטוי, ולא לוותר על הערכים הפנימיים שהובילו אותו. בתחילת המלחמה הייתי מדבר איתו די הרבה. מתישהו היה יכול, ממש השתדלנו לשמור על קשר. הוא סיפר לי, זו זכות מטורפת, יש לו להוביל מחלקה בלחימה בעזה, ושבגלל הרגע הזה שהוא חווה עכשיו, היה שווה לו לעבור את כל הדרך הלא פשוטה שהוא עבר, הוא בסוף הצליח להגיע ולהיות קצין ולוחם בגדוד 202 בצנחנים. בפעם האחרונה שדיברנו, שאלתי אותו אם הוא סבבה עם זה, אם להוביל מחלקה בלחימה או בכלל עם כל המלחמה הזו. והוא ענה לי ככה, ואני מצטט. פשוט הגעתי להבנה שזה המצב בארץ. זה לא משנה אם אני בסדיר או מילואים או באזרחות לגמרי, כולם בתוך המלחמה הזאת ועושים משהו לטובת זה. אז אני עכשיו בכאב, אבל זה חשוב, ואני מאוד מאוד שמח שזה מה שאני עושה. זו ההודעה האחרונה שטוויטו שלח לי. זה היה הבחור, האיש והחבר המיוחד הזה. אלו כמה רגעים מתוך המון שהיו לי עם הבחור המיוחד הזה. הוא היה נורא משמעותי בשבילי ובשביל כל כך הרבה אנשים, שתמיד ידע לתת את ההצעה הנכונה, שתמיד שם לב עם משהו לא בסדר אצלי, ושתמיד ידע להרגיש אותי ולהבין אותי כמו שאף אחד אחר לא. חבר שידע לשלוח הודעה ברגע שאתה הכי לא מצפה, ולמרות שהוא קצין עסוק במלחמה, הוא יזכור אותך וישאל לשלומך. מפקד כזה שלא חושב שהוא הכי טוב בעולם, ושתמיד מטיל ספק בדרך שלו, וחושב איך הוא יכול להשתפר. אחד שתמיד מחפש לקבל ביקורת ולהבין איך הוא מיישם אותה בצורה הכי מהירה, כדי שהוא יוכל להיות מפקד ואיש טוב יותר. אני אוהב אותך, אחי. אתה חסר לי. ותודה שהיית בשבילי בתקופה כל כך מאתגרת הזו עבורי. תודה על כל מה שלימדת אותי, ואני בחיים לא אפסיק להתגעגע. תודה רבה לכם על ההקשבה. אני מזמין את הלל לקרוא מיומן המלחמה של אייל. אנחנו מתקדמים יותר ויותר פנימה אל עבר מרכז העיר. ועדיין התחושה היא שלא חווינו כלום. זה שאתה לא רואה אויב בעיניים מפריע מאוד. גם הלוחמים לא מרגישים את האיום, כמו שציפיתי שיהיה. הדרך שבה אני מתמודד עם זה היא כמה שיותר לחבר אותם לתמונה הכללית. ננסה לספר להם על אירועים שקורים בפלוגות וגדודים צמודים אלינו. לפעמים זה עוזר, לפעמים פחות. המון פעמים יש את הלוחמים שצריכים את הצעקה הזו בשביל להתאפס. ביום שישי שבת היינו בהגנה. אחד האירועים היותר מרגשים ומשמעותיים שחוויתי בלחימה, אבל לא מהפן של המלחמה, אלא הנפש. הייתה קבלת שבת שעשיתי עם הצוות. כל היום הלוחמים דיברו על הקידוש שהם רוצים לשמוע בערב, ואני רק רציתי לשיר קצת שירי קבלת שבת.
תמיד זה מה שתפס אותי הכי הרבה בשבתות. ידעתי שהם לא ידעו את רוב המזמורים. לקחתי את אונטר איתי והתחלנו להתפלל. כולם ישבו בסלון, התעסקו בשלהם. לאט לאט יותר ויותר חבר'ה השתתקו בצדדים והתחילו להקשיב. ידיד נפש, לחונר עננה, מזמור לדוד, ועוד. כשהגענו ללכה דודי, כל מי שלא היה בשמירה כבר עמד יחד איתי. מי שהכיר שר ומי שלא, פשוט עמד, הסתכל, הרגיש חלק. גם אחרי מזמור שיר ליום השבת, בזמון שהחילונים לא מכירים, כולם נשארו עומדים איתי ופשוט היו נוכחים. כולם יחד בתוך הסיטואציה. התחושה של להתפלל בקבלת שבת ולחוות שבת על אדמת עזה זו חוויה שלא אשכח. בערב הזה התעצמה בי התחושה של השליחות שאני מרגיש כשאני פה. עם ישראל סומך עלינו, אנחנו מחויבים לנצח פה, וכך גם נעשה. תודה רבה, הלל. בשביל מה אני נלחם? בין כתביו של אייל נמצא קטע שכתב לעצמו ערב כניסתו עם חייליו לעזה. אני מזמין את יועד, אחיו של אייל, לקרוא את שאייל כתב. בבקשה, יועד. בשביל מה אני נלחם? המדינה שלי, המקום שבו כל העבר שלי נמצא בו, המהות שבשבילה אני חי. הארץ שלי, הנופים, הים, הנגב, הגליל והחרמון, כל פיסת אדמה בארץ המדהימה שלי, המקום הכי יפה בעולם. העם שלי, אחים ואחיות שלי, אלה שגרים בארץ ואלה שמחוץ לה. המשפחה המורחבת שלי, שנמצאת בכל מקום שלא יהיה בעולם. מי שבשעת קושי, תמיד יהיו שם לצידי. החברים שלי, האנשים שאני אוהב, שמסומכים אותי ודוחפים אותי קדימה. מצפן ערכי בגובה העיניים. הצוות שלי, האחים הקטנים שלי, האנשים שאני הכי אוהב בעולם, מי שאני מוכן לחטוף את הכדור בשבילם, ויותר חשוב מזה, מי שאני מוכן לחיות איתו ובשבילו. כולנו ביחד עד הסוף, חוזרים, יוצאים ביחד וחוזרים כולנו יחד. המשפחה שלי, אמא שלי, אבא שלי, סבא וסבתא שלי, האחים והאחיות שלי. נוף ילדותי, האנשים שגידלו וגדלו איתי, והם הכל בשבילי. סבא שלי, שעלה ארצה לשם הציונות, בנה את ביתו במושב קטן ונידח, מתוך חלום ליישב את האדמה. בנה משפחה לתפארת, החניך אותם לערכים של חירות, משפחתיות וציונות אדירה. סבא שלי לחם והתעקש להגיע לפה. אני דואג לזה שנשאר פה לתמיד. אחיין שלי, הילד הקטן, היפה והחכם, שיגדל, יהפוך לגבר ערכי, ערכי ובעל מוסר. יגדל במקום טוב יותר. הסגל שלי, המפקציה המקבילים, הסמל שלי, האנשים שחיים איתי יום יום, מכירים אותי ויודעים מה אני עובר. אלה שתמיד יהיו שם לצידי ותמיד יהיה שם לצידם. גם בשגרה ובמיוחד בלחימה. תודה רבה, יועד. בסוף הערב אנחנו נחלק סימניות בקטע הזה שאייל כתב, ואנחנו מזמינים אתכם לקחת סימניה. Bye.
מעלים אליו, מעלים אליו. עיינה מעלים אליו, אל הבתים. בנקיק מסתר מצוקים, עיינה שותה מים. שבאלבום, ילדות שלא נגמרת, אתה הבן, אני האב, ואמא שוב דואגת. אתמול קיבלנו עוד מכתב, אצלך הכל בסדר, לא סיפרת על הקרב, רק על כל היתר. וכשתצא לעוד שבת, תחכה בפתח, אמא לכבודך בשלה, נשקע אותך כמו פרח. נשקע אותך, או נשקע אותך, זה לא משנה, זה אותו דבר. גם לגייס לך מדהים, אני זוכר מה שהבטחת, ישמור עליך אלוהים, רק חזור הביתה. תמונה שלך בגיל שנה, עם סבתא מחייכת, ושתי תמונות של גיל מצווה ואיך גדל הנכד. תמונה אחרת, על מדהים עם הרובה ביד, ואני הבטחתי, כשתגדל, לא תלחם באף אחד. אייל, היית ילד של אבא ואמא, אח מדהים ונכד דאוג ומסור. אחיין ובן דוד אהוב על כולם. המילים של זאב נחמה מבטאים יותר מכל את מה שהיית ואת התקופה האחרונה לפני נפילתך. אני מזמין את לילך, דודה של אייל, לדבר. אחותי אם שכולה. שכול זה משהו ששומעים עליו אצל אחרים, בוכים אצל אחרים, מצטערים בשביל אחרים. אין אף אחד שמכין אותך להיות אחות ודודה וגיסה ובת לסבא וסבתא שכולם שכולים.
ופתאום זה כאן, ניצבת בבית שהוא כמו שלי, בבית של אחותי. הכאב הוא עצום, כואב לי כל כך. זו אחותי שסובלת בלי שיש לי אפשרות להקל, אין לי אפשרות לעשות כלום. זה כואב, זה כואב לי גם מאוד, אחיין שהיה לי כבן, שאני אוהבת אהבת נפש. אלו אחותי וגיסי, שנעדר מהם באחת הזיק בעיניים, שהתחלף בצער עמוק. אני מתפללת כל יום לראות את הזיק הזה שוב. אלו אחיינים שלי שאיבדו אח נערץ, או הילדים שלי שבורים, אובדן בן דוד שהיה כאח, ואת ההורים שלי שמבכים בכל דקה ודקה על אובדן נכד אהוב. זה לא אמור להיות ככה, זה לא דורך הטבע. אני רוצה לרפא ולהיות שם עבורם, ואז נזכרת שמישהו צריך לרפא גם אותי, כי גם אני דודה שכולה, וגם אני איבדתי אחיין אהוב. ובכל פעם שאני נעצבת אני ישר חושבת, אבל שירי, אבל מוטי, אבל הילדים. חייכם וחיינו שזורים אלו באלו. הילדים שלי כמו שלכם ושלכם כמו שלי. גידלנו אותם יחד כמו אחים. והצער, הצער הוא עמוק. היה לי, אני עדיין לא מבינה איך אנחנו כולנו קשורים לסיטואציה. איך פתאום אתה לא קיים? השארת חלל עצום שאי אפשר למלא, ולנו נותר ללמוד לחיות לצידו. היה לי, הפסדנו כולנו, העולם הפסיד אותך. הלוואי והיה אפשר להחזיר את הזמן לאחור, אבל אני יודעת שזה לא היה משנה, היית עושה הכל בדיוק אותו דבר. שירי, מוטי והילדים, אבא ואימא שלי, הלוואי ונצליח להקל ולו קצת על כאבכם. אוהבים אתכם מאוד ותמיד כאן איתכם. תודה לילוך. אני מזמין את לוטם, האחות. דחיתי את זה לרגע האחרון. לא רציתי לסכם אותך. את מה שאתה בשבילי במילים. מילים שיש להן התחלה ואמצע וסוף. שבמקום מסוים מצמצמות אותך. הופכות אותך לאמת באמת. כי אי אפשר עוד להוסיף או לשנות את מה שנכתב. ובשבילי אתה כל כך חי. אתה כל מה שאת מכירה. וחיים בלעדיך הם משהו רחוק ומנוכר ממני. הייתי רוצה לספר את כל הסיפורים שלי עליך, על הרגישות שלך לכולם, אבל בסוף כלפיי, על החיוך הפנים שלי כשהיית כותב לי שאתה מגיע לשבת. אתה כמו חלק בגוף שלי שפתאום נהנה. בכל פעם שאני חושבת על לכתוב עליך, אני לא רוצה שזה תהיה עוד סתם קלישה. שאגיד משהו שאומרים על כולם, שלא אצליח, שלא אמצא את המילים המדהימות לתאר אותך. אני לא רוצה להגיד שאתה מושלם, כי היינו אוהבים, והיית כועס, והפעם לא היית מתדליק את הרכב אחרי שהיית לוקח אותו. ועדיין היית שלם כל כך בדרך שלך, באמת שלך, במה שאתה מאמין, עד הסוף על אמת. וגם אם אף פעם לא הודעתי בזה ולא אמרתי את זה לך, אני חושבת שזה היה ברור לכולם שהתרצתי אותך, שאני גאה כל כך להיות אחותך. חיים ילדיך מרגישים כאילו הם לא חיים. ובחודש האחרון אני עדיין מזכירה לעצמי לא להשאיר את הדלת פתוחה בשבילך, ובין קבוצות של חיילים לא לחפש את הכיפות שסרגתי לך. ואולי כל המילים שכתבתי לא אומרות כלום, ואולי אף פעם בחיים האלה לא אצליח לצמצם אותך במילים המוגבלות שיש לי. אבל מספיק לראות את החיוך שלך בשביל להבין הכל. ובסוף אתה זה שהייתי צריכה להתייעץ איתו על מה לכתוב. תודה לוטם. מתוך שירם של תמר יהלומי ונתן קלימי, אל תדאגי אימא. השיר...
השיר נכתב לפני מספר חודשים לזכרו של עדי דנן, דנן השם יקום דמו, לוחם במק בגבעתי שנפל בקרב ברצועה. אמא, אני נשבע לך, ניסיתי לנצח את הרעים, לחזור הביתה אלייך. אמא, את יודעת, אני ילד, לנצח נצחים הם אומרים, לא חזרתי אלייך. אני כותב עכשיו חורט בדם מילים, משאיר זיכרון, זה שיר אחרון. אל תדאגי אמא שלי, ותזכרי לשמוח הרבה. תבטיחי לי שתבחרי בחיים, גם כשיהיה לך קשה. ותשכחי קצת געגועים, אני יודע שהם לא חולפים. עוד יהיה לך טוב, את תראי, אמא שלי. אמא, את זוכרת את היום שהפתעתי אותך במדים, בכית וביקשת שאשאר. אמא, אני יודע, הבטחתי שאחזור, אז תסלחי, לא נתראה יותר לעולמים. אני כותב עכשיו חורט בדם מילים, משאיר זיכרון, זהו שיר אחרון, אל תדאגי אמא שלי. אני מזמין את שירי האהובה, אמא של אייל, לדברי געגוע. עולם הבא, כתב ינקי שפט. איך לא ידעתי, הכל שלם. הנה הוא בא, בדלת אור העולם הבא. על הרצפה השטופה, צרור של חיילים, סודות של מתיקות, ומלח ומרור, ריח אדמה זרה מוכרת. על הרצפה השטופה, הנשק נח, סודות ידיים ועיניים וחטף, ריח שמן וברזל, זרים ומוכרים. הנה באתי אמא, הנה באתי, אל תוך ידייך אמא. שהחיבוק יחסה אותי, למרות שהזרועות קצרות, שיעטף כמו הדגל, כמו ארון, כמו אדמה, כמו קרית של גיר. אמא, אני מבטיח, יש לי אוויר. לא צריך לבדוק מתחת לסדין, אני מבטיח אמא, קודקוד תקין. וידעתי, הכל שלם, עכשיו אוכל לישון. אחדה להתהפך מתחת לשמיכה. את בטוחה, אמא? בטוחה. על קצות אצבעות ילדי, אראה אותך עוד פעם אחרונה, בחדר אור עולם הבא. מה את עושה? שאלה אותי השבוע אחותי בשיחת טלפון. בוכה, עניתי לה. מיום שהתבשרתי על נפילתך, אהוב ליבי, התהפכו חיי. אני דואגת להגיע למיטה בלילה, כשאני מרגישה סחוטה ובאפיסת כוחות מוחלטת, כדי לא לתת למחשבות מצמיתות פתח להיכנס. כי אם אעצור ואחשוב עליך ילד שלי, אם אחשוב לעומק על גודל שברי, לא אצליח לנשום. אם אתן למחשבה ולהבנה שלא אראה אותך לעולם, שלא יחבק אותך עוד, שלא יחבס ואריח את מדיך המיוזעים, אם אתעמק במחשבות על חייך שתמו, לא אוכל לעמוד בחיים שעוד נכונו לי. חמישים שנותיי הראשונות, חמישים שנותיי הראשונות היו מלאות בטוב. המשפחה שבנינו אבא ואני, הדברים הפשוטים, המובנים מאליהם, בעולם מקביל שאין בו שכול. השגרה הברוכה, ימי השישי בין הסירים של שבת וספונג'ה האחרונה. ריח חלות השבת בתנור. שולחת סקרים בקבוצת הוואטסאפ המשפחתית, איזה עוגת גבינה נכין לשבת. כשברור לכולם שאם אתה, ילד שלי, חוזר שבת, לא באמת התחשב במה שכולם בחרו. העוגה שאתה בחרת היא זו שתקשט את שולחן השבת. יאלי שלי, ילד של אור, ילד של אהבה, ילד של מבטים, של מילים טובות, וכשצריך לא חוסך ממני גם ביקורת.
למדת עם השנים לעדן את הצד הביקורתי שבך, אבל מעולם לא התפשרת על האמת הפנימית שלך, על צו המצפון שלך. מי עכשיו יגיד לי, אמא, את מגזימה? לא קראת את הסיטואציה נכון. תחשבי איך יכולת לעשות את זה אחרת. כאילו שזה שמנהל איתי שיח הוא לא ילדי בין ה-22 אלא מורה דרך עם חוכמת חיים שלי, שזה כן שחווה דבר או שניים בחייו. היה לי, אני משימתית. יש 30 להפיק, יש מטלות, יש לוז צפוף, אבל מה יהיה עם הזמן שיוותר בלעדיך כשה-30 יעברו? אני נוסעת באוטו ובוכה, לא מבינה איך השמש זורחת ואתה נחה. איך עומדים ברמזור ומחכים לאור ירוק כדי שימשיכו להתקדם בדרך כשחיי שלי נעצרו באחת לפני 30 ימים. המטלות היומיומיות מרגישות מנותקות ולא מחוברות למציאות חיי שנכפתה עליי. איך אני אמורה לערוך קניות, לעמוד בתור בסופר, לקפל כביסה, להעמיד סיר כשהעולם שלי יתהפך. ובא לי לצרוח בקול גדול, בכל מקום בו אני נמצאת, שכולם ידעו שהיית ואינך, וזה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות שחייך המלאים, הכל כך קצרים, תמו באחת. בבקשה, תפסיקו לשאול אותי איך את, ותגידו לי, תהיו חזקה. אני לא בסדר, ואני לא רוצה להיות חזקה, כי הבן שלי נהרג, והוא לא ישוב עוד. אייל שלי, אתה לא פה, אתה לא פה וזה לא נתפס, והלב לא יכול להכיל את הכאב הגדול. הלב שלי פועם בצורה שלך, בחיבוק שלך, ועכשיו בחוסר שלך, בסופיות חיי הראשונים. בשבוע השבעה ירד גשם ולא פסק, כמו הדמעות שזלגו עליך. ואז ערכה השמש, השמש החמה המלטפת, ואתה לא פה. לא פה כדי להתחמם מחומה, לא פה כדי לשמוע ולהתמלא בגאווה מההישגים של הצבא שכל כך היית גאה להיות חלק ממנו. אתה לא פה לראות את פריחת השקד, לא פה עכשיו ולא תהיה לעולם. והמחשבה מפלחת את הלב, הראש ממהן להאמין ולהפנים את לכתך מאיתנו לעולם. אני עוברת בחדר שלך ופותחת את ארון הבגדים שלך. אני רוצה לנבור בו, לסדר את בגדיך, את חייך, את חיי, אך עדיין לא מוצאת כוחות. מדף הספרים שלך לעומת זאת קורא לי תחופות. היה לי הספרים שעל המדף בחדר שלך, מספרים אותך, מספרים את אופייך, את בחירותיך הייחודיות והמגוונות של ישן וחדש, של קודש וחול. הספרים מספרים את חייך ואת מותך. לצד ספרי הארי פוטר באנגלית יושבים וממתינים לך ספריו של הרב יונתן זקס, אותם קראת באדיקות כל שבת. את הספר שמיים וארץ שאין להם חוף, שנכתב על בנייה שראל שנהרג בצוק איתן, שלחתי לך כמתנת יום הולדת לבולטימור. בכל פעם שהגעת הביתה מהצבא ופרקת את התיק, בין מדיך המלוכרכים צץ הספר. הספר ליווה אותך בכל נקודות זמן מאז נתתי לך אותו, והיה לך מין ספר השראה והדרכה. לו רק היית יודע שחייך הסתיימו באדמת עזה הארורה, כמו שחייו של בנייה הסתיימו. כל מי שהכיר אותך ילד שלי יודע שאתה חבר אמת, שתעשה הכל למען מי שצריך אותך, שתיתן עצה חכמה ונכונה, שתמיד תעמוד לצד חבר בשעת צרה וקושי, גם אם זה מצריך ממך לוותר על נוחיותך. כמה יפה היית היה לי שלי, מבחוץ, וכמה יפה וטוב היית מבפנים. השארת חותם אצל כולם, השארת חותמך עליי, על חיי, על חיי חבריך, אחיך ואחיותיך, באופן הכי עמוק שיש. כמה השפעה הייתה לך על המשפחה, על חייהם של סבא וסבתא, כמה השפעה יש למותך על קהילת בית גמליאל, על קהילות בעולם כולו, כמה השפעת על החברים שלך ושלנו, על אנשים בכלל, ואיזה הפסד עצום הוא לנו ולעולם כולו, שלא נחווה אותך כאדם בוגר. היית אמור להיות בעל מדהים, אבא למופת. איך בכל חופשה מהצבא השתעשת עם עברי באהבה גדולה.
אני זוכרת שבפדיון שלו עברי ישן בשלווה בעגלה, ואתה שבאת מקו חווארה, מיד הנחת את הדיסקית שלך על הלב שלו, והודעת לו שהוא הצטרף למשפחת הצנחנים, לגדוד 202, לפלוגה ב' לקרנפים. כמה אושרי היה מלא באותו ערב, וכמה החוסר שלך זועק מכל מקום בחודש הזה שהלכת. עכשיו הפכת להיות הבן שלי ושל אבא שחסר, הנכד של סבא וסבתא שחסר, האחיין שחסר, הבן דוד שחסר, הדוד לעברי ולאלה שיבואו בעזרת השם אחריו החסר. הגיס החסר, האח החסר, חסר לכולנו, חסר כל כך. התפקיד שלך בבית והמיקום שלך היה כל כך ברור, המקום שתפסת אצל כולנו היה מהותי וכל כך חזק ונוכח. אני בורחת מחסרונך שתופס אותי כאילו חטפתי בוקס חזק בבטן הרכה. אין לאן להימלט. אנחנו משפחה גדולה וגעגוע שלא נגמר. געגועים עזים המורגשים בכל יום מאז שנפלת. כל היום, כל רגע, כל שנייה. אני חושבת עליך ויודעת שאתה מצפה שאחזיק את עצמי. בשבילך, בשביל אבא, בשביל האחים והאחיות שלך, בשביל עברי, בשביל סבא וסבתא. אני מבקשת ממך להיות סבלני איתי, אייל. ייקח לי זמן, אהוב שלי. תן לי עוד קצת זמן להתרגל למציאות חיי, שנכפתה עליי. להתרגל לומר את המשפט הנורא, הבן שלי נהרג בעזה. תן לי עוד זמן להתרגל לערוך את שולחן השבת, בלי לסדר לך מקום. תן לי זמן לחשוב מה עושים עם השלט שהכנו לך כשיצאת מעזה הראשונה. כשהגעת, הלב עמד להתפוצץ מגעגוע, מדאגה, מגאווה, מהרצון לחבק אותך ולא לעזוב כל עוד תאפשר לי להרגיש את לבך שוב פועל אל מול שלי. אני צריכה שתאפשר לי את הזמן להתאבל עליך, להתרגל לתחושות הגעגוע, הפספוס וההחמצה שעולים כל יום מאז שנפלת. יש לי משאלה אחת, אחת ויחידה והיא ילדותית, בה נראה כבר מזמן כבר לא תמימה. אבל עדיין כמו ילדה שרוצה רק דבר אחד, אחד ויחיד וקטן, שתחזור. אצלנו בגן נפרדים בשמחה, כי היום לא ארוך ונפגשים שוב מחר. חוץ מאלה שפתאום לא חוזרים יותר לגן, אמרו לי שהם רק עברו דירה מעבר לענן. אז בלילות קרים, עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, הוא מגלה לה מה היא בשבילו. היא בוכה שהוא מציע לה להיות כל עולמו בערב שלפני המלחמה. אצלנו בגדוד יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא מכיר. בחרתי מתוך השיר של שנפתח קרזנר, ובחרתי לפתוח בשורה הזאת של נפרדים בשמחה, כמו שאייל אמר, אם עושים את זה אז בחיוך. אייל היה איתנו ערב בשירים, בסיפורים ובזיכרונות. אייל בשבילנו תמיד יהיה אייל המחייך, טוב הלב ותמיד יישאר בלבנו. אני מודה לכל מי שלקח חלק בארגון הערב ותפעולו, ומאחל לכולנו ימים טובים. נתפלל להצלחת חיילי צה"ל, לשחרור החטופים ולרפואת הפצועים.
אנחנו נשיר את שירת התקווה ולאחר מכן נסיים בעוד איזה שיר שנשמע. אחר מכן יש עוד אנשים שרצו לדבר, אז אנחנו גם נסה לשב ביחד ונדבר, נספר עוד דברים על אייל, ושניפגש גם בשמחות. שירת התקווה. הייתי יכולה לצאת מהראש שלי ללכת ולמכור בשוק את כל המחשבות שלי כל הרחובות היו רכים עכשיו הייתי ריקה גם אני והזמזום הזה שלא מפסיק זאת המלחמה שלי ואני יודעת ש לא ישאיר אותי לבד מה כבר ביקשתי תראה לי מים חיים כי בסוף היום על השולחן יש סימניות ואני מזמין את האנשים לקחת סימניות של דם. אם תמשוך אותי אליך מעל אני בחלומות שלי אנחנו יחפים כשיקחו את המשקל ממני זה יותר מדי איזו תקופה קצת מוזרה להיות בן אדם הייתי מוותרת על הרוח רק נשמה